אז לכל מי ששואל כמה מרוויח נהג משאית, סרטון קודם שהעליתי בו סיפרתי לכם על שיחה עם חבר שהראה לי תלוש משכורת שלו. בואו אני אתן לכם כמה דיוקים. מדובר בחבר שעובד מאוד קשה, הוא עובד על פול טריילר עם מנוף, העבודה היא קשה, גם הנסיעה לפול טריילר, גם המנוף, אז יש פה עבודה קשה, כן, אין מה להגיד. התלוש משכורת אכן מכובד. כמובן ציפיתי לזה שתגידו שזה לא הגיוני, שאני אומר שבן אדם מרוויח יותר מדי, אבל כמו שזה הגיע גם קיבלתי כל מיני הודעות ותלושים לפרטי, אנשים שהרוויחו גם הרבה יותר מזה. צריך שיהיה לכם שאיפות, כן, וגם כמובן להיות עם רגליים על הקרקע, לצבור ניסיון וכאלה. לגבי הפנסיה וכל מה שקשור למשכורת שהיא הבסיס, ומהבסיס יש את הפנסיה, יש איזשהו הסכם קיבוצי שכן בא לשמור על הנהג משאית או כל מי שעובד בתחום הזה. אז מה שאני כן ימליץ לכם, לא משנה נהגי משאיות או כל תחום שהוא, בכל תחום אפשר לעשות כסף. אם אתם אוהבים משאיות, לכו על זה, תגדילו רישיונות. יש בכל תחום את השמנת, כמו למשל למנוף, שהמנוף הוא תוספת למשכורת של המשאית. מה עוד אני אגיד לכם? יש כל כך הרבה משאיות יפות. יש את סקניה, יש את וולבו, יש את רנו, יש את מן, יש את קנבורט, יש פריטליינר. לא חסר סוגים של משאיות. מה שאני רוצה לבקש מכם, תכתבו לי בבקשה, מי לדעתכם המשאית הכי טובה היום? מי לדעתכם המשאית הכי יפה היום? המשך שהייה נעימה בקבינה.